כי ככה תזכורת קלה בראשית אוגוסט 2006. הם היו צריכים להיות כאן בארץ, הלהקה הזאת דפש מוד. בואו ניתן לכם תזכורת קצרה שהתחילה כאן, ממש באולפן הזה. הנה, כך זה נראה. כוכבי ענק חוזרים להופיע בישראל. עכשיו אלה להקת דפש מוד. ולמשהו שלא יקרה, הלהקה הבריטית דפש מוד היססה עד אמש בחצות, 3 ימים לפני המופע בפארק הירקון, ואז הודיעה שלא תבוא לישראל. זהו, זה קרה בגלל מלחמת לבנון השנייה, אבל עכשיו, אם הכל יהיה בסדר, בחודש מאי, סוף סוף דפש מוד באים. שלום לכם, אורן שריג, מנהל מועדון המעריצים של דפש מוד בישראל. ואורית עידו, מעריצה של הלהקה. אני רואה איך שאתם מסתכלים על הקטע הזה, ואתם פשוט עיניכם קלות. מה אורן? הבריזו, אבל הם מתקנים. הם מתקנים, הם בהחלט רוצים לפצות. הם בהחלט מרגישים שקצת מההרצה קצת נפגעה, אנשים נפגעו, אבל... הם יודעים שהם רוצים לפצות, הם יגיעו, הם יפתחו את הסיבוב הגדול כאן בישראל. הסיבוב שלהם יתחיל מכאן. הסיבוב ייפתח כאן. זה חלק מהפיצוי כביכול. והאמת, גם אם חס וחלילה יקרה משהו, אז תמיד יהיה אפשר להזיז את זה איכשהו ככה... אנחנו לא מדברים בכלל על האופציה. לא מדברים על האופציה הזו בכלל. אורית, אני רוצה שתסביר לי, את אישה נשואה, אם לילד, מנהלת מכירות, אבל בעצם את מעריצה של דפש מוד עד כדי כך שאת לובשת את החולצה שלהם, קעקעת את השם שלהם על היזרוע. מאוד. לאן זה מגיע? מבחינתי הכי רחוק שאפשר. זה פשוט משתלט על החיים. לגמרי. כן? זה משתלט בקטע טוב. זה משתלב בחיים, זה עוזר, זה מגיע ממש לבפנים וזה נותן כוח, זה מסורת שלמה. תסבירו לי מה מיוחד בלהקה הזאת, חוץ מהעובדה שהיא התחילה לרוץ בתחילת שנות ה-80, והנה אנחנו בתוך העשור השלישי והם עדיין בשיאם, נכון? יש קסם בלהקה הזו. באופן טבעי, מי שעמוק בתוך הלהקה מכיר את העומק שיש בלהקה הזו. יש הרבה להקות אחרות טובות, ותיקות גם, והכל, אבל בדפש מוד יש כנראה איזשהו תמהיל טוב של מלודיה, טקסט, אופי, נחישות לאורך זמן, שורדים, עד היום. דייב גן, הסולן, מה הוא עושה לך? הוא עושה לך את זה, אני רואה שאת מביטה עליו אחרת. כן, הוא מקסים, הוא פשוט שובר, אי אפשר, הוא פשוט מושלם. כל תנועה שלו והקול המדהים שלו, המוזיקה המדהימה שלהם, הוא פשוט מגיש אותה בצורה מושלמת. אגב, מועדון המעריצים, במסגרתו אני מבין שאתם כבר ראיתם את הלהקה, כי יצאתם לקונצרטים שלהם באירופה. אחת מהפעילויות של המועדון, חוץ מנסיבות ומפגשים, בכל טור שיוצא, המועדון מארגן חבילות טור, שכוללת כמובן את כל הטיסה והכל, וכמובן כניסה להופעה, לראות את הלהקה, זה קרה ב-2001. זה קרה ב-2001 באיסטנבול, בטורקיה, זה קרה ב-2005 בפראג. שני מטוסים עם כל המעריצים שפשוט טסו ו... חברי הלהקה ראו את כולם שם, הם פגשו הרבה, הם ראו את כל הישראלים שם. אורית, את ראית את פול מקרטני פה? בתל אביב? לא, לא עלה בדעתך. אבל לא עולה בדעתך לא לראות את דפש מוד של מיגיע. אין מצב. אין מצב. פעם. כן. אגב, ענייני המחירים, זאת אומרת, ראינו פה שהאומנים הללו יודעים לבקש הרבה כסף עבור הכרטיסים, זה מה שיקרה גם הפעם?
בהחלט זו הפקה יקרה. זה סדר הגודל? לא, אנחנו כבר יודעים, מכיוון שלפני שנתיים הם כמעט הגיעו, הכרטיסים היו פחות או יותר סבירים, אני חושב. מחירים של, לא יודע, 300... כבר היו לך כרטיסים אז ב-2006? כן, היו כרטיסים, אז המחיר היה 330. 330, הסדרים, 290. כמה תהיי מוכנה אורית לשלם עבור הופעה שלהם כאן בתל אביב? זה מצחיק לומר הכל, אבל... אני חושבת שבאמת מחיר ככה נגיד סביבות ה-300 יהיה שהוא בהחלט יפה לקבל אותם. יהיו המון שיהיו מוכנים לשלם את המחיר הזה. בקיצור, אני מניח שאתם עכשיו מחזיקים את האצבעות חזק חזק היטב היטב ששום דבר רע לא יקרה עד מאי כדי שהלהקה הזאת תגיע. בואו עוד קצת צלילים של דפש מאוד. אורית עידו ואורן שריג, מעריצי דפש מוד, תודה רבה לכם שבאתם אלינו. תודה.